היה תענוג לעבוד עם נתי, היא חדה, היא קולטת הרבה דברים שלאו דווקא הייתי שם אליהם לב, ובתור מישהו שהוא מאוד פרזנטור, וואלה, היא נתנה כל מיני נקודות של מתי אני יותר מדי פרזנטור ומתי אני צריך טיפה to die lay down, הרבה דברים שגם אנשים מנוסים, הייתי אומר שיכולים להפיק מזה הרבה, כי יש הרבה מעבר לרק לדבר, ומה אתה מעביר ומה אתה בוחר להגיד ומה לא. נתי, באמת החוויה של העבודה ביחד איתך הייתה מדהימה, הוציאה אותנו מאזור הנוחות, גילינו דברים חדשים על עצמנו, הפיץ' נהיה שונה לגמרי מההתחלה לסוף. זה בעצם עזרת לי למצוא את הסנטר שלי, וככה בכמה תנועות וכמה טיפים הצלחתי להיות פולי מפוקסת, ואז גם המילים יצאו בשטף שממש מודה לך על זה. והיא ממש שיפרה לנו לדעתי את המצגת, היא הביאה לנו נקודות שלא חשבנו עליהן, ואמרה לנו לחשוב קודם כל על המיסיה ועל המטרה של המיזם שלנו, ואחרי זה על המספרים וכל השאר. נתת לנו הרבה הערות באלף ובעין, שלא היינו חושבים עליהן לבד. פעם ראשונה שאנחנו עושים דבר כזה, אנחנו די צועדים בחושך, ותודה שהדלק לנו את הפנס. נתת לנו מבט חדש על כל מיני נקודות שהאמת שחזרנו עליהן מיליון פעם, אבל אפילו את זה צריך להעיר ולתת לנו ככה דרך חדשה. מקווה שאחרי שנעשה את המיליארדים שלנו אנחנו ניפגש שוב ונעשה עסקים חדשים. תודה רבה, אמן.